אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. בחרתי ללבוש בגד חדש. אבל מספרים שהרב קוק ירד מהאונייה ביפו כשהוא הגיע לארץ ישראל. היה ויכוח גדול. כולם באו לראות מה המילים הראשונות שאותם הוא יוציא מהפה. זה לא שכל כך התעניינו בדברי התורה שלו, אלא שרצו לבדוק באיזה שפה הוא ידבר. ביידיש, כך קיוו בני היישוב הישן, שהוא ידבר בעברית, גם אם זה בעברית, מבטא ספרדי, מבטא אשכנזי, שבאותה תקופה, כידוע, היה ויכוח גדול סביב העניין. הרב קוק הפתיע את כולם, ירד, ופשוט ברך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. והנה נפתרו כל המחלוקות והוויכוחים. כלומר, נקודת הקודש היא נקודה שסביבה, אם רק מתרכזים בה, פתאום הדברים מתבהרים ופתאום מגלים את הפשטות שמאחורי כל הוויכוחים, שבסופו של דבר כולם מכוונים למקום אחד. אני מאוד מאוד מודה לכל הציבור היקר שהגיע, אינני רוצה גם להלאות, אבל אני מאוד נרגש לעמוד כאן, במקום שבו הלכו הגדולים, העצומים, אליה כהן ואחיה השילוני, ובוודאי בכל הדורות היו כאן גדולי עולם ונביאים, ולהבדיל, אולי שלא להבדיל, גם הרב אלחנן בן נון, שאני מרגיש שאני נכנס לנעליים מאוד מאוד גדולות של כל אלה שקדמו ועמדו כאן לפניי. וזו משימה מאוד לא פשוטה ומלחיצה מצד עצמה. מצד שני, הרב נתן לי לחם ויין. מלכיצדק נתן לאברהם אבינו לחם ויין, מסביר רש"י שם, שזה מה שנותנים לאנשים שיוצאים למלחמה, שחוזרים מהמלחמה, כדי שיהיה להם כוח. היין נותן כוח. פירוש השני שם של רש"י, שרמז לו על המנחות והנסכים שעומדים בניו להקריב במקום. אני חושב ששני הפירושים מכוונים לשני דברים שמלכיצדק רצה ללמד את אברהם אבינו. מצד אחד, לתת לו כוח, כל האתגרים, כל מה שעומד לפניו, המלחמות. אבל אם אתה נשאר באתגרים שבטווח הקרוב, זה לא המטרה. ולכן המדרש אגדה אומר שכיוון לו על הנסכים, על המנחות, הראה לו את החזון הגדול, העתיד הרחוק, שצריך להרים את הפנים אליו. אי אפשר להישאר בתוך הדברים, האתגרים האקוטיים שעומדים לפתח, בלי להסתכל על החזון הרחוק. ולכן אני מודה מאוד לרב שהזכיר לי, שאנחנו עומדים כאן במקום המשכן, אנחנו צריכים בכל זאת להסתכל קדימה לנקודת הקודש והמקדש ולשאוף אליהם, שזה דבר שמחבר את הציבור, זה דבר שסביבו אפשר לבנות גם קהילה גדולה, רחבה, רב גונית, בעלת הרבה גוונים ותתי זרמים, שכולם בסופו של דבר מכוונים אל הנקודה הזאת. אני אסיים בנקודה אחת. אני מגיע אליכם מנחלת יהודה, בליבי אני מרגיש תחושה של פספוס. להגיע מהמקום של יהודה למקום של יוסף, וכאילו ללכת אחורה בזמן. הרי בדרך כלל המנוחה זה שילה, והנחלה זה בית המקדש. צריך
ללכת לכיוון ההפוך. איך אני חוזר בזמן? רק רוצה להדגיש שיש שיטה נוספת שאומרת, כן, שיטת רבי שמעון, המנוחה זה בית המקדש, ירושלים, והנחלה זה שילה. וככה זה גם נשמע בפשט הפסוקים. הנחלה זה ההתנחלות, המנוחה זה והיה בהניח לך השם אלוקיך מכל אויביך נכסים. אני חוזר למקום של התנחלות, ממקום של המנוחה, וזה לא סתם. אני מרגיש שיש צורך לבסס את היסוד הזה, היסוד ההתנחלותי, יסודו של יוסף, לבסס אותו, להחדיר בו את השאיפה לקודש, להחדיר בו את השאיפה למקדש, לקודשיו, לרוח ישראל, לרוח התורה, לחדד את הנקודה. יש הרבה עבודה סביב הדבר הזה, איך לבנות שוב את הנחלה ואת המנוחה, שיבואו שניהם יחד, שלובים זה בזה, ואני מקווה שקדוש ברוך הוא ייתן לי את הכוחות, להצליח, למלא את כל הציפיות, למלא את כל החסרונות, למלא את השליחות שלי בעולם הזה.